שאלתי אותו, אבל לאיזה מדינה נוסעים? הוא אומר לי, לצרפת. בסדר, צרפת. פתאום התחילה שמועה שזה לא בדיוק צרפת. ואז אוסף אותנו, פעם ראשונה נתקל בג'קי, רב סרן יעקב אבן, הוא המג"ד, אומר לנו, זה המג"ד. והוא מסביר לנו לאן נוסעים. זה פעם ראשונה, אני לפחות זוכר, ששמעתי את השם גרמניה. התחילה תסיסה כזו. מה פתאום גרמניה, וג'קי מנסה להסביר שזה אי אפשר, אנחנו לא יכולים לנסוע לשום מקום אחר, זה המקום היחידי, בגלל הסיטואציה שרק שם אנחנו יכולים ללמוד את הטנק, ויש חשיבות להביא את הטנק חדש לצה"ל, וזה איפשהו שכנע אותנו שאין דרך אחרת. אבל, זה, אבל תדעו לכם שהעסק הוא סודי, במשפחות אסור לדעת שום דבר, ואתם נוסעים צרפת. לי לפחות לא היה פשוט הסיפור שנוסעים בגרמניה. נולדתי בוורשה. שנינו נולדנו באותו הכפר. עדיין אני זוכר את תחילת המלחמה ואת הפצצות, הייתי בן 4. ואחר כך יש סיפור שלם, שבסופו הגעתי לארץ ב-43 במסגרת ילדי טהרן קראו לזה אז. קיבלנו תפקיד לקלוט טנק שהוא אז נחשב לטנק הטוב ביותר. אמרנו כן המפקד ונסענו. זאת אומרת, לא היו לי שום נקיפות מצפון בגלל גרמניה. אני זוכר שנתנו לנו אישור להגיד להורים ביום האחרון להגיד גרמניה. ביום האחרון, ואני זוכר, ולחשתי להורים שלי בשקט, וזה מה שאני זוכר, או שהם... זה כאן אני רוצה להגיד. לא, אני זוכר שהם נתנו לנו ביום האחרון אישור להגיד גרמניה. ואמרתי גרמניה, אם זה, אז תמחקו את זה מהסרט, אם זה לא... רק לקראת הנסיעה עצמה נאמר לי שהם נוסעים לגרמניה, אבל זה דבר מאוד סודי ואסור לי כמובן לדבר על זה, לא לספר גם, לא, גם הילדים לא ידעו. וידעו שאבא נמצא בצרפת, בהשתלמות. מאוד הפחיד אותי הנושא שהוא נוסע לגרמניה, שאני במשפחה שנספתה בשואה. מכל העולם, מה פתאום לשם? אני גם פחדתי מהגרמנים, וחוץ מזה הייתי נורא צעירה, הייתי ילדה בת 19. ולא אהבתי את זה שהוא נסע. אז הבכי רוחץ את ריסיה שלה, ואולי עוד לא נח, ואולי הוא מודד בנשיקות כנזיר משולח את נתיב עולמך אלוהי, את נתיב עולמך אלוהי. מאחר והאזיאטים לבושים לא כפי שצריך בשביל לנסוע ליקס, אז נתנו לנו ליבוש סטנדרטי. ליבוש סטנדרטי שהיה בנוי מחליפה, קפלוץ', אתה יודע, כובע ומיל גשם. והמקום בו התלבשנו היה ברחוב אלנבי, בחנות שאז הייתה חנות ידועה, או בגה. מגיעים אנחנו לשדה התעופה, יורדים מן המטוס, הקבוצה הסודית, יורדים 40 חבר'ה, 40 אנשים צעירים, כולם לבושים אותו הדבר. לכו תדעו שזו היא משלחת שלא בגה. לא, זה סודי, אבל אלה היו ארנג'מנט. אנחנו מגיעים למלון, ואז זה אומר לנו, איש הקבלה אומר לנו, שלום לכם, ברוכים הבאים, זה ישראלי. טסים במטוס צבאי, נחיתת ביניים ברומא, כי הוא צריך תדלק. עצרנו עם מטריות כי הוא דלף. דולף. מתדלקים ברומא. ואחרי זה נוסעים לפריז, ומפריז ברכבת לגרמניה. בגבול בין צרפת לגרמניה מתחלפים הקונדוקטורים. מהצרפתים לגרמנים. עכשיו שקשוק הרכבת, אני מאוד סוריאליסטי. שרשוק הגלגלים, ואת שומעת צעקה, אחטונג! בילטה ביטה! צעק. ואת רואה את המגפיים והכובע, לא חשוב באיזה תפקיד, יש להם תמיד את הכובע והמגפיים האלה. ואני אומר לכם, זה אצל כולנו היה איזה צמרמורת. אני חושב שהחלק הקשה יותר
הייתה עובדה שהלבישו אותנו, עוד פעם, בגלל סודיות, בגדי עבודה גרמנים. זה הייתה צמרמורת. המגפיים, שזה אולי הדבר הכי, הכי מייצג. אבל עם זה צריך להתמודד. דבר אחד, לא הסכמנו בשום אופן, ללבוש את הכובעים שלהם. אבל פתאום את נתקלת במציאות, את נכנסת לתקופה של חורף קשה בגרמניה, את רואה את השלג ואת רואה ועם אור יום קצר, ואת מקבלת מדים גרמניים, מגפיים ולבוש, שאני מיד דרשתי, זה רק באימונים, ברגע שאנחנו חוזרים מהאימונים, מיד החלפת בגדים. החלפנו את זה 3 פעמים ביום את הבגדים. כשהיינו צריכים להיכנס לחדר האוכל, לחדר האוכל של הקצינים הגרמנים, במינסטרלאגר, שם יושבים קצינים גרמנים ונגדים שהם קציני ומפקדים מהוורמכט הגרמני של הרייך השלישי, שהם המדריכים שלנו. שם זה בית ספר של השריון הגרמני שהתמונות של גודריאן ורומל תלויות שם. זה נראה 48, לא? כן. זה לא, זה כן... לא, זה A2. זה A2. זה קרה A2, בטח, זה A2, זה 105. זה כשהגענו למונסטר, אנחנו באים ממחנה אוהלים או מחנה בריטי, ג'וליס, הדברים האלו. אתה מגיע למקום מצוחצח, טנקים שנכנסים ויוצאים מהמחנה דרך עמדת רחיצה כזו עם... בשביל לא ללכלך את הכבישים. התחלנו להתאמן ודרשנו תוכנית אימונים מלאה מהבוקר עד הלילה. ג'קי היה מההתחלה, הוא יצר את האווירה ויצר את המשמעת והכל. כשאתה מדבר איתו, אז הוא אומר לך, תעבור לנוח גם אם אתה יושב. אז אתה מבין שאתה עומד בדום קודם כל אם אתה מדבר עם קצין בכיר ממך. כי אנחנו ידענו שאנחנו צריכים לשחות את הלימון הזה עד הסוף. אנחנו צריכים לחזור לארץ כשאנחנו מומחים. אני זוכר, לימדו אותנו נטר, בין השאר לפרק שרשרת. אז שאלנו איך מפרקים גלגל מתח, אז הם אומרים, אנחנו לא יודעים. אבל אתם מדריכים, זה לא ברמה של הצוות. היינו יותר טובים מהם, הם החליפו כמה פעמים את המדריכים, כי אם אתם זוכרים, כי זה לא סיפק אותנו במה שהם לימדו אותנו, רצינו רמה יותר גבוהה. ניסינו באמת להשיג דברים שאי אפשר היה להשיג. וכשהם הפסיקו לאמן אותנו, אנחנו המשכנו כתיבת מערכי השיעור, נכנסנו לחדרים בלילה של חדרי העזרים, ונתנו לנו בהחלט יד חופשית, הם העריכו אותנו. ג'קי היה מסתובב בערבים בין החדרים, והוא בא גם לחדר שלי, ואני מקריא לו את מה אני כותב. ואני מקריא שהגלגל הזה, והגלגל הזה, והגלגל הזה, ופתאום ג'קי נרדם. או בגלל שהוא היה עייף, או בגלל שאני לא הסברתי מספיק מה אני עושה. אבל ג'קי הוא ישר תופס את זה, תחזור על המשפט הארון עוד פעם.